בוקר טוב אבי, אני הבנתי שהייתה לך בעיה מאוד מאוד קשה של מי גשמים שנכנסים אליך אל תוך הבית. מה אתה יכול לספר אבי? אז ככה, אני גר בבית הזה 15 שנה, ולפני 3 שנים התחילו לנזול מים על ארון חשמל. היו פה איזה 4 או 5 צוותים, חלק מחברות הביטוח וחלק מאנשים פרטיים, ניסו לאתר את הבעיה, ולצערי אף אחד לא מצא את הבעיה. פניתי לתר מושי, שאיתר את הבעיה בשני סבבים, אבל יאמר לזכותו מקצוען, איש נוח, ואני מאוד מאוד ממליץ עליו. אני מודה לך אבי, אני רק אעשה סרטון קטן לבית, איפה הייתה לך את הבעיה. זה המטבח, ומהקומה מלמעלה, כמו שאתם רואים, המים ירדו, יש מרפסות למעלה, מערכות חשמל וכן הלאה. אבי, חזרנו אליך, אני מודה לך אבי, תודה רבה לך, שבת שלום. תודה שי, ואם מישהו צריך, מוזמן להתקשר. תודה רבה לך אבי, תודה.